זוהר הקדוש, דף היום, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בכרך ג' עמודים פי ב', פי ג' ופי ד'. אנחנו נמצאים בעמוד פי א', בעוד קוף קפה. אחד על שישי הוא אחד לאהבה. היות וכולם רדופים אחר האהבה, יש עניין גדול, מה זה האחד הזה? והתשובה בגדול, התקללות התחתונים בעליונים והעליונים בתחתונים. היכולת להכליל את העליונים בתחתונים והתחתונים בעליונים הוא התקללות הפרטים עם הכלל, כשהכלל מייצג את החסדים והפרטים מייצגים את תארת החוכמה. וההתקללות של שניהם יחד מייצרים את האהבה. זה נשמע פשוט. למה זה נשמע פשוט? בגלל שזה פשוט. רק מה, למה לא עושים את זה? כי לא רוצים. לא רוצים לוותר על אגו. לא רוצים את האחד הזה שהוא בנוי בעיקרו מחסדים, מעצם החסדים. ולכן קשה לעשות זה. בוא נראה בפנים איך עושים זה. אומר, אחד לשישי, כאן הוא ארוך, הוא נקרא חוט השני. כך נקראת הרוח שבה אחד הזה, חוט השני. בסוד הכתוב, חוט השני שפתותייך. מדוע שפתותייך? כי בשפתיים מנשקים. והם משיקים בין הפנימיות לחיצוניות, ושם בדיוק במקום השפתיים מקבלים את אותה מדרגה רוחנית של רוח ברוח הנקרא זיווג דנשיקים. והזיווג הזה זה נקרא זיווג רוחני שנותן את הכוח של האהבה כדי שתוכל לבוא לידי ביטוי בגוף. לכן חייב להקדים את הנשיקים לבחינת הגוף. אומר לנו שהרוח הזה, היות ועומד במקום כאחל שישי, יש בו התקללות של כל השש החלות הקודמים, אבל הם נמצאים בו, וכל פרט הכפוף, כל פרט הנמצא בכלל, כפוף לכלל. או בלשון יותר מדויקת, כל פרט כפוף לכלל בו נמצא, כך שכל ההחלות שנמצאים בו הם כפופים אליו, זה טוב, אבל מצד שני, אין את מה שיפריד, את מה שיתן את כוח החיות, את הכוח מלמטה, ולכן השישה החלות כשעולים למעלה אליו, אז נוצרים פה שש החלות שלו, שהם נקראים החלות עליונים, שש החלות שבאים מלמטה. זאת אומרת, אדם צריך לתת לזיווג של אהבה גם בחינת החלות, גם מקומות נפשיים גבוהים, מופשטים, אוהבים, אבל גם בחינות תחתונות, פרקטיות אפילו. אני צריך לערב את שני הדברים. ואז יכולה להיווצר אהבה אם מערב אותם נכון. היות והשפתיים הם יוצרות אהבה, לכן אומר לחוט, כחוט השני שפתותייך. להורות שהרוח הזה המדובר, הוא שייך לראש. כי זה שפתיים, ושפתיים שייכים לראש. ההיכל השישי הוא היכל שהוא עצם התפארת, כי בכל בחינה יש עצם והתקללות, ותפארת של זירנפין, שנקרא גם תפארת, הוא עצם הזירנפין, מצד התלבשות אורות בכלים. מצד הכלים זה רק נצח, אבל פה מצד התלבשות אורות בכלים, הוא בחינה תפארת. ולכן תפארת הזה, הוא הזירנפין, הוא זה שעושה את הזיווג, כי אצלו נעשים הזיווגים. רק התפארת הזה משמש בדעת, ושם הוא עושה את הזיווג. צריכים רק לדעת כדבר צדדי שיש הבדל בין יעקב למשה, האחל הזה הוא האחל של יעקב. ושואל הזוהר הקדוש, הרי למדנו בפרשת פיקודי, שהאחל השישי הוא האחל התפארת, ואתה האחל יעקב, ופה אתה אומר לו שהוא האחל משה רבנו. הוא אומר לו נכון, כי פה מדובר על החלות של אבא ואמא דבריה, שם מדובר על החלות נזירה על פי דבריה, ושם זה חיצוניות ופה זה פנימיות. אז מה? אז משה הוא פנימיות, ויעקב הוא חיצוניות התפארת. לא שחיצוניות זה דבר רע, אבל זה לא משה רבן. משה רבן הוא פנימיות, ולכן ההיכל נקרא על שמו. משמע שאם משה רבן הוא מבחינת אמונה, ואדם רוצה לקנות אהבה, הוא חייב שתהיה בזה אמונה, שתהיה אמון ביניהם. כאשר ההיכלות האלה באים ומתקללים זה וזה ועושים זיווג,
אז יש להט מתלהטת הערה. והם עולים, אותה אש לוהטת מקו שמאל עולה, ומוציאה ממנה ארבע חיות קדושות. הם חביבי אהבה. הם נקראים חיות גדולות. יש חיות קטנות שעלות אליהם מלמטה, וזה חיות גדולות עם קטנות. דיינו, שכולל אותו רוח כל התחתונים להיותו העליון מכולם. והוא במשונה מהחלות תחתונים, אין מכל אחד רק חיה אחת. למה אומר זה? היום למה ידע לתחיות? ושואל בקוף, כפתת למטה, ולא יקשה לך, הרי בכל אחד ואחד שמהתחתונים יש דלת צדדים, יחזרו למעלה, שאין לך היה אשר שם, ולמה דווקא כאן, הזיווג, ולא בתחתונים, אומר, מבחינת עצמם, הם לא מבחינת עצמם, אלא מבחינת התקללות של אחד זה בתוכם, ועל כן אין מקום זיווג רק באחד הזה, משום שדלת הצדדים שבכאן, הם מבחינת עצמם, וכל השאר במקומות אחרים זה התקללות. אז מה למדנו פה? בינתיים, לא גמרנו את זה. למדנו שחייב בשביל לייצר אהבה, שצריך שיהיה אמון חזק מאוד, כמו מבחינת משה רבנו, אמונה שלמה בין השניים. אם אין אמונה שלמה בין השניים, צריכים לבנות אותה. אם לא בונים אותה, לא תתקיים. אבל צריך לבנות אותה, ולזה צריך לכוון. פרט לזאת צריכים שהחלות התחתונים, דיינו כל הרצונות שיש לאדם. כמובן, הרצונות הנכונים יעלו לבחינת אהבה. ואז כאשר כלולים מבית הצדים האלה ועושים זיווג ביניהם, בין אותה פרקטיקה לשיטה, בין אותו רגש למעשיות, זה יכול, לא יכול, זה ייצר את האהבה שכל כך שואפים אליה. יש עוד צדדים שלא למדנו, אבל אחד העיקרים שבהם שהזכיר פה זה עניין הנשיקין, שאהבה מתבטאת דרך הדעת ולא דרך הגוף. הגוף הוא רק ביטוי לאהבה, הוא בשום אופן לא יכול להיות האהבה עצמה. לכן, קודם כל צריך זיווג די נשיקין, שזה מלכות דראש, שמבטאת את הרוחניות, ששם בונים את האהבה. ואז האהבה הזאת יכולה להתפשט לגוף. לכן חשוב שיהיה נשיקין, לפני הזיווג הגופני, שהוא זיווג די יסודות. ורק אחר כך יבוא הזיווג הזה הגופני, שאז הוא יוכל להיות מלא באהבה. כי לקח את האהבה הזאת מהמידה הזאת, מהאחל הזה של מידת התפארת. צריך לכוון היטב כשלומדים את זה, שלאהבה הזאת רוצים להגיע, לאהבה המתוארת פה. שנראה אותה קצת בשיעור הבא, אבל הוא לא ירחיב בזה פה מאוד. אולי בגלל שצריכים ללמוד את הדבר הזה, ולא כל אחד יכול ללמוד עמוק בפנים. אז עד כאן היום, תודה רבה.